מוטי ששון, תמשיך לנהל את העיר הזאת כמו שצריך. מוטי ששון, תמשיך עוד המון. מוטי ששון. שלתוך הרשימה של מוטי מצטרפים לא מעט אנשים צעירים. אני מכיר חלק מהם, את טל, את איציק, כל מיני אנשים שככה באמת בוער בהם לשנות. ובסופו של דבר אני מאמין שהשילוב הזה של אנשים צעירים שלא צריך לספר להם עם איזה בעיות, אלא שאתה מחבר את זה לניסיון ולרקורד שהם מוכחים. ואני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כי מוטי הוא איש די צנוע, אז אני אגיד את זה אולי בשמו. לא מזמן הוא נבחר לאחד מראשי הערים הכי טובים בעולם, ואת זה אתם צריכים לשים בראש. עכשיו, למה אני נותן את אמוני בו ובנבחרת? אני אגיד לכם. קודם כל, כשדיברו על חולון כעיר הילדים לפני כמה זמן זה היה מוטי? 15-20 שנה? הסתכלו על הבן אדם הזה כאילו נפל מהירח. והיום כשמדברים על חולון גם כעיר שיכולה להיות עיר שיש בה הזדמנויות לצעירים, שמנצלת את המשבר שקורה במקומות אחרים בארץ ותקלוט אליה צעירים ותתמודד באופן אמיתי עם הבעיות שמטרידות אותנו בתחבורה ובדיור, אז אני חושב שיש פה הזדמנות מאוד מאוד גדולה. כמו שצריך, מוטי ששון, תמשיך עוד המון. מוטי ששון, ראש העיר של חולון. מוטי ששון